אני יודעת, אמא לא... אמא תראי, פחדה. את רואה כל זה יוצא משנה. הנה, זה טיל. וואי! מה זה? בוא נראה איפה הוא. נו, אין לי פוקוס! עוד אחד, זה עוד אחד. זה עוד אחד ירה עכשיו, לא? לא, זה, את שמעת את זה בדילי. וואו, איזה דילי מטורף. ענן של אש מאוד גדול בתוך שלומי מגיע לכיוון שלנו. כנראה שמשהו נפל באיזשהו מקום שהדליק שם את כל השריפה הזאת. כמה עשן, לא ראיתי דבר כזה. כמויות מטורפות של עשן, אני לא יודע אפילו מה זה. אסנת, קרדיט ללווייני תקשורת, אני שואל